והנה הגענו לתערוכה של גאולה, ומפה הכניסה, ואני הולך לעשות סיור מסביב. התערוכה הזו מוקדשת לאימא של גאולה. רוב הציורים הם בקשר אליה. רגע, וזה היה בגיל של אמא שלך, נכון? אמא הייתה חיים. זה התמונה של הקטלוג שהוא הציע. כל זה הדמויות של האמא של גאולה. דורי זה בעלה של גאולה. איתמר, אהלן. היי, היי. אהלן, דוד. שלם אותנו. אני בסריט, בסריט. מה שלא עשיתי בתערוכה שלך, ג'קי. אני מצטער. אני כל פעם. לא צילמת אצלו? לא הייתי, הייתי הרוג. ביום כיפור איפה המיזור? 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 איפה המ